טוב, אמיר, החלטנו לעשות לך וידאו מחוף ניצנים. ורוניקה, אמא של ורוניקה ואבא של ורוניקה, ארגנטינה וברנרדו. היום התאריך השביעי לפי דעתי במאי 2010. כיף שתמוס. כן, כתוב פה במצלמה. זהו, באנו קצת לחוף, אמרו שיש שרב, עכשיו השעה 6 בערב, קר. חוף מוזנח ברמות על, ויש מצב שאתה לא שומע כלום בגלל הרוח. זהו, אנחנו פה. כנראה שב-25 לחודש, אם עד אז ורו לא תלד, אז אנחנו בעצם תלד קיסרי. בואו נראה אם יש קצת פוסיות. משהו פה מרחוק, הופה, היי, צריך יציבות פה. כמה זום אתה רוצה? רגע, זה לא עניין של הזום, זה עניין של להחזיק את זה ולא לראות. חכה שנייה, תראה שנייה את המסך. יש פה איזה אופציה. יש עם היד. עם היד?